אז מה קורה חברים? כאן אורי מוצר מתחדש. חברים, הולך להיות לנו היום סרטון של המשחק הזה. היום אני הולך לנסות להטיס מטוס. לקחתי פעם עד שהצלחתי להרים אותו באוויר, אבל למזלי הרב, לא למזלי כאילו, אבל הוא התפוצץ. ועכשיו היום נעשה להעיף אותו באוויר. יאללה, אז בואו נתחיל בסרטון. הנה המשחק מתחיל עכשיו ברגע הזה. תיזהרו מזה כי זה יכול להתפוצץ. אמרתי לכם, להעיף אתכם למקומות. ואתם יכולים לתפוס. כן, ואם אתם מתרסקים בזה, אל תתרסקו בזה. כן, שכחתי. רציתי גם להראות לכם דבר כזה. טוב, יאללה, בואו נמשיך. בואו נלך לשדה התעופה. איפה שדה התעופה? אני סתם הולך. הנה שדה התעופה. טוב, יאללה, בואו נטיס את המטוס. אוי, לא. יש! אנחנו טסים! וואו, וואו! טוב. המטוס התפוצץ. אבל עכשיו אני לא יודע מה לעשות. יש כאן טרמפולינה. רגע, אני יכול לקפוץ עליה? יא, יא. לא, אני לא יכול. נראה לי. אוקיי. כן, אני יכול לקפוץ עליה. זה משחק מגניב, הייתי ביוטיוב, אז החלטתי להוריד אותו. חיפשתי אותו עד שמצאתי אותו. והיום גם אנחנו הולכים לטפס על ההר הזה. איך אתם שואלים? אין לי שמץ. טוב, יאללה. ייקח לנו שנתיים איזה לטפס, אז נראה לי אנחנו נשתמש ברכב. מה לא? טוב. זה המגן. אי אפשר לעבור. טוב, אז יאללה. אי אפשר לעבור כאן. דגי, סקווישי, ככה אני קורא לו. הנה, תפסתי. עכשיו בוא נעלה למעלה. יא, יא, יא. זה קשה לעלות. יא. טוב, אני לא יכול לעלות. אוקיי, עליתי. איך שהוא.
בואו נלך להביא את סקוישי לים. נביא את סקוישי לים ואז נעשה משימות. סקוישי ילך לחוף. אומייגאד, מה זה? מה זה הרכב הזה? אוקיי, בוא ניקח את סקוישי ככה לים. מה? לא עוד יד הסקוישי. עוד. יאללה. אוקיי, לא מצליח לעלות על זה. הנה. נראה לי שאני אשא כמו משוגע. תראו. נרים את זה רק למעלה. אוקיי. יאללה. עכשיו ניכנס למכונית. כן, איך יכולתי לשכוח מזה גם? שימו לייק, שימו סאבסטלזלו בפעמון ומקווה שתהנו. אני לא יודע לנהוג. אף פעם לא נהגתי פה. כאילו נהגתי, כן. אבל אני... אוקיי, עכשיו תפסתי את זה. בוא נלך להביא את סקוישי לים. יצא לי. יש לי פאנצ'ר. הצילו אותי. הצילו, יש לי פאנצ'ר. טוב, נצטרך ללכת מפה ברגל. הצילו. רגע. אני רוצה לתפוס. הצילו! בורח! הוא בורח! הצילו! רגע, לא, רגע, שכחת אותי! רגע! הצילו! רגע. רגע, שכחתי את סקוישי! סקוישי, אני אמרתי אותך, לאט אותך! לא, רגע! מה זה, הבן אדם הזה לא יודע לנהוג? מה זה? תהיו! לא יודע לנהוג! תהיו, מה זה? תהיו שרקיד לו לעצור! רגע, חכה לי! קדי! חכה לי, אוי לא.
חכה לי, חכה לי, חכה לי, חכה לי. אוי לא. לקוף. אוי לא. אוי לא. יש, הצלחתי. אבל אוי לא, אוי לא. אוי לא. רגע, חכה לי. יש. עלייה. טוב, לא נוח לי ככה. יש. אצילו. יא. צריכים לחשוב שהוא נוסע במעגלי. זה לכיוון הזה כבר. יא. שמישהו יעזור לי, אני תקוע, אני לא יכולה לצאת, יצא לי תקועה. אך, נו, די כבר. מייגאד, זה עיף את המכונית. אוקיי, זה מגיע למכונית. בואו נלך לגשר הזה. הופיע פשוט משום מקום, תגידו לי. נראה לי שהייתי יכול כל הזמן הזה פשוט ללכת לפה ולקפוץ. לא, נראה לי שזה משהו חדש. לא, יש את הכיפה הזאת. שכחתי. כל זה רק בשביל הכיפה הזאת. היי, זה סקווישי? טוב, בוא נלך למכונית אחרת, המכונית הזאת לא חיבדה אותי כל כך. סתם, בוא נלך לעשות משימות, בוא. אני הולך לקופסה הזאת. טוב, זה פה. זה כאן. זה לא כאן? איפה זה? זה כאן? זה משהו מיוחד. אוי לא, עשיתי. לא כאן. אוקיי. לא יודע איפה להביא את זה. לא רחוק. רואה? אני כן אתרסק בכמה דברים. מה זה? זה פוקפורן, תגידו לי?
darf einer. Wieder. Okay. Jala, boah. Jala, boah, boah. Ich will machen, wo wir Jana sehen. Ich will machen, wo wir Jana sehen, weil na uf gesagt, war wir dich heft doch. Okay. Bu na uf war wir. Hey da. Aui. Dama. Dama lit pochet. Was da die Galgalchen mich טוב, הנה. הוא נלך בו. יאללה, ניקח את סקוויש הדג. בסדר, אבל בא דודו שלי, הרגע דיברה. אולי גם היא תצטרף עכשיו לסרטון. את רוצה לשחק? אני לא יודע גם איך להכניס את המסוק, זה ניקח את זה פשוט ברגל. מי ירצה גם דינמיט? מה זה, זה, זה על זמן? לאן אני הולך? טוב, איך אני אגיע לבניין הזה? איך אני מגיע לשם? יש פה מעלית או משהו? לא. אמא. אין פה מעלית, אבל כן יש פה סולם שאני עומד לטפס עליו. אוקיי, לא הצליח לעלות. נראה לי אפשר לעלות על הסולם הזה עם חבילות. נעשה. הסיבה נכשלה. אני רוצה לראות איך עולים על הסולם הזה. קופצים על זה? כי לי זה לא נראה לי שזה ככה. איך אני מגיע לשם? טוב, חברים, זה היה הסרטון. אני מקווה שנהנתם את זה בפעם הבאה.